שלום, תודה שחזרתם אליי. שיעור שעבר הכרנו מושג חדש, וקטור קורדינטות. בשיעור הזה נזכר בהגדרה ונראה משפטים שקשורים לוקטור קורדינטות, ובדרך נסגור חוב ישן. בואו נצא לדרך. אז הנה נזכר בהגדרה, V מרחב וקטורי מעל שדה F, B ששווה ל-V1 עד Vn, בסיס של V. לכל W ב-V, כל וקטור ב-V, קיימים סקלרים יחידים, אלפא 1 עד אלפא n ב-F, כך ש-W שווה לאלפא 1 V1 ועוד אלפא n Vn. למה קיימים? כי B בסיס ולכן פורסת. למה יחידים? כי B בסיס ולכן בלתי תלויה. עכשיו נוכל להגדיר מה זה וקטור קורדינטות. וקטור הקורדינטות של W, לפי הבסיס B, מסומן W עם סוגריים מרובעים ואינדקס V, ולמה הוא שווה? הוא שווה לוקטור המקדמים בצירוף הליניארי, כלומר, וקטור הקורדינטות של W לפי הבסיס B שווה למקדמים בצירוף הליניארי, אלפא 1 עד אלפא n, כתוב כוקטור ב-Fn. מי זה n? זה המימד של V, כי בבסיס B יש n וקטורים. הוקטור קורדינטות נמצא במרחב Fn, כש-n זה המימד של V. והנה המשפט הראשון. V מרחב וקטורי מעל שדה F, יש לי B בסיס מסומן V1 עד Vn, ואני לוקחת איזשהו וקטור W במרחב V. והנה מה אומר המשפט? וקטור הקורדינטות של W לפי הבסיס B שווה ל-0, אם ורק אם W הוא וקטור האפס. אתה מוטרד מכמה אפסים יש פה. כל השיעור הזה יהיה לנו המון אפסים שאותם נצטרך לזהות. אז בואו עכשיו אני אעזור לכם לזהות. אני פשוט אנקד, הנה. האפס שכאן זה האפס של Fn. למה? כי וקטור קורדינטות נמצא במרחב Fn. לכן וקטור קורדינטות שווה 0, פירושו האפס של Fn. לעומת זאת W זה וקטור שנמצא ב-V. אם W נמצא ב-V, זה האפס של V. לכן, וקטור הקורדינטות של 0 הוא וקטור האפס, אם ורק אם הוקטור הוא 0. וואו, אף פעם לא אמרתי כל כך הרבה פעמים את המילה 0, בזה אחר זה. אז הנה ההוכחה, לא מסובכת מדי. כיוון ראשון, אני יודעת שווקטור הקורדינטות הוא 0, אני רוצה להוכיח שהווקטור עצמו חייב להיות 0. מהנתון אני יודעת שווקטור הקורדינטות הוא 0, פירושו האפס של Fn. זוכרים? האפס של Fn. ולכן אני כותבת ענייה של אפסים. עכשיו, אם יש לי וקטור קורדינטות, יש לי את המקדמים, יש לי את הבסיס, אני יכולה לשחזר את הוקטור. למה שווה W לפי ההגדרה? ל-0 כפול הראשון ועוד 0 כפול האחרון. ולכן מה קיבלנו? 0. W שווה 0, כמו שרצינו להוכיח. עכשיו נלך לכיוון השני. אני יודעת ש-W הוא וקטור האפס, אני רוצה למצוא את וקטור הקורדינטות שלו. איך אני מוצאת? את וקטור הקורדינטות של W לפי הבסיס B, ואני ארצה להראות שקיבלתי שזה וקטור האפס. נכון, אני צריכה את W ששווה 0, לכתוב כצירוף ליניארי של V1 עד Vn, של הבסיס שלנו. בואו נכתוב את הצירוף הליניארי. W שהוא 0 שווה לאלפא 1 V1 ועוד אלפא n Vn. אבל רגע, V1 עד Vn, קבוצה בלתי תלויה ליניארית. הדרך היחידה לקבל את הצירוף הזה, זה אם לוקחים את הסקלרים להיות 0. כלומר, הדרך היחידה לקבל את 0 זה באמצעות 0 V1 ועוד 0 Vn. אם כך, מה קיבלנו וקטור הקורדינטות? מי הם המקדמים בצירוף הליניארי? נכון, המקדמים בצירוף הליניארי זה פשוט וקטור האפס. כולם אפסים. זהו, סיימנו את ההוכחה. בואו נעבור למשפט הבא. המשפט הבא, אותו דבר, V מרחב וקטורי, B בסיס של V. מה אנחנו רוצים לעשות? אנחנו לוקחים שני וקטורים, W1 ו-W2 ב-V, לוקחים איזה שהם סקלרים, גם הדלטה ב-F, ואנחנו רוצים להראות שווקטור הקורדינטות של גם ה-W1 ועוד דלטה W2, וקטור הקורדינטות של הצירוף הליניארי לפי בסיס B, שווה לגמא כפול וקטור הקורדינטות לפי B, ועוד דלטה כפול וקטור הקורדינטות של השני לפי B. וואו, מה כתוב כאן? כתוב כאן שאם אני עושה צירוף ליניארי במרחב V, ואז לוקחת וקטור קורדינטות, או
לוקחת וקטור קורדינטות, ואז עושה צירוף ליניארי ב-Fn, אני אקבל את אותה התוצאה. כאן הצירוף הליניארי מבוצע ב-V, כאן הצירוף הליניארי מבוצע ב-Fn. איך אני יודעת שהוא מבוצע ב-Fn? כי הנה וקטור קורדינטות והנה עוד וקטור קורדינטות, ואלה וקטורים ב-Fn. לעשות את הצירוף ב-V, או לעשות את הצירוף ב-Fn, זה יצא אותו דבר. אז בואו נוכיח את זה. הנה ההוכחה. B הוא בסיס. W1, W2 שייכים ל-V. מה זה אומר? זה אומר שקיימים סקלרים אלפא 1 עד אלפא n, בטא 1 עד בטא n, יחידים, כך ש W1 הוא צירוף ליניארי עם האלפות של הווים, ו-W2 הוא צירוף ליניארי של הווים באמצעות הבטות. עכשיו, לפי ההגדרה, מה יהיה וקטור הקורדינטות של W1? זה המקדמים בצירוף הליניארי, כלומר וקטור שמורכב מהאלפות. ומה יהיה וקטור הקורדינטות של W2 לפי B? נכון, המקדמים בצירוף הליניארי, כלומר הוקטור שמורכב מהבטות. אלו וקטורי הקורדינטות. עכשיו בואו ניגש להוכחה. אני לוקחת את אגף שמאל, גמא W1 ועוד דלתא W2, סוגריים מרובעים, כלומר וקטור קורדינטות לפי B. הנה, אני רוצה לדעת למה זה שווה. אז בואו נציב את מה שאנחנו כבר יודעים. אני מציבה את W1, הנה הוא כתוב לי כאן, ואת W2 שכתוב לי כאן. אני מקבלת שלמעשה אני מחפשת את וקטור הקורדינטות של גמא כפול אלפא 1 V1 ועוד אלפא n Vn, ועוד דלתא כפול, בטא 1 V1 ועוד בטא n Vn. רק הצבתי W1, W2. עכשיו בואו נכנס איברים דומים. שימו לב, יש לי פה גמא אלפא 1 V1, דלתא בטא 1 V1. נוכל להוציא V1 מחוץ לסוגריים ולמצוא את המקדם שלו. מי הוא המקדם של V1? גמא אלפא 1 מפה ועוד דלתא בטא 1 מפה וכן הלאה. בואו נכתוב את זה. הנה, המקדם של V1. המקדם של V2 יראה אותו דבר, רק שפה יהיה כתוב אלפא 2 ובטא 2, וכך זה ממשיך וממשיך. מי הוא האחרון? גמא אלפא n ועוד דלתא בטא n שכופל את Vn. למה אני מנסה לזהות את המקדמים בצירוף הליניארי? נכון, כי עכשיו אני יכולה לדעת למה שווה וקטור הקורדינטות לפי B. זה הוקטור שמורכב מהמקדמים. בואו נכתוב את זה. הנה, וקטור שמורכב מהמקדמים. גמא אלפא 1 ועוד דלתא בטא 1 זה המקדם של V1, אחר כך יבוא המקדם של V2 וכן הלאה, והמקדם האחרון זה גמא אלפא n ועוד דלתא בטא n. המקדם האחרון של Vn. זהו, עכשיו עברתי לעולם Fn, הוקטור הזה נמצא ב-Fn. אנחנו עוברים עכשיו לעשות חשבונות ב-Fn. ומה אני יודעת על וקטור כזה ב-Fn? אני יודעת שאני יכולה לפצל. גמא אלפא 1, גמא, ולהמשיך כך גמא אלפא n. והוקטור השני יהיה דלתא בטא 1, דלתא בטא n. אני מפרידה לסכום של שני וקטורים. הנה. הוקטור הראשון רק עם האלפות, והוקטור השני רק עם הבטות. רגע, אבל גמא ודלתא כופלים בכל מקום, אז בואו נוציא מחוץ לסוגריים. הנה, גמא כפול אלפא 1 עד אלפא n, ועוד דלתא כפול בטא 1 עד בטא n. אבל תסתכלו, אלפא 1 עד אלפא n זה וקטור הקורדינטות של W1 לפי B. נציב את זה. ובטא 1 עד בטא n זה וקטור הקורדינטות של W2 לפי B. נציב גם את זה. ומה אנחנו מקבלים? בדיוק את מה שרצינו. גמא כפול הוקטור קורדינטות ועוד דלתא כפול וקטור הקורדינטות. זהו, הגענו בדיוק למה שכתוב כאן, ולכן סיימנו את ההוכחה. ועכשיו עוברים למשפט 3. שוב יש לי מרחב וקטורי מעל שדה F, יש לי בסיס שלו. תמיד שעוסקים בוקטור קורדינטות, חייבים לקחת בסיס. עכשיו אני מסתכלת על הוקטורים W1 עד WK ב-V. מה המשפט אומר? הוא אומר שהוקטורים האלה בלתי תלויים לינארית בתוך V, אם ורק אם וקטורי הקורדינטות שלהם בלתי תלויים לינארית ב-Fn. במילים אחרות, משפט 3 אומר, לבדוק תלות של ה-W'ים ב-V, זה יהיה בדיוק אותו דבר, כמו לבדוק תלות
של וקטורי הקורדינטות ב-Fn. ולמה זה כל כך חשוב? כי לבדוק תלות ב-Fn זה קל, אנחנו שמים דברים במטריצות ומדרגים. לבדוק תלות ב-V זה לקחת מקדמים ולפתור מערכת הומוגנית. וזה בדיוק המשפט שמאפשר לנו לבדוק תלות ב-Fn במקום ב-V. לקחת קורדינטות, לבדוק תלות על ידי דירוג מטריצה ולחזור חזרה ל-Fn. עוד מעט נראה דוגמאות, אבל קודם נוכיח את המשפט. אז הנה ההוכחה. כיוון ראשון, יש לנו פה משפטים ורקים, לכן יש לנו שני כיוונים להוכחה. נתון W1 עד WK ב-V בלתי תלויים ליניארית, מה רוצים להוכיח? שווקטורי הקורדינטות בלתי תלויים ליניארית, כמובן ב-Fn. זוכרים איך בודקים תלות? לוקחים סקלרים, כופלים, משווים ל-0 ומראים שכל הסקלרים הם 0. בואו נעשה את זה. אני לוקחת סקלרים אלפא 1, אלפא K ב-F, כופלת את הקבוצה שאני בודקת ומחברת, כותבת צירוף ליניארי, משווה ל-0, ועכשיו בואו ננסה לקבל שאלפא 1 עד אלפא K כולם אפסים. אז מה אומר לי משפט 2? שאם יש לי צירוף ליניארי ב-Fn, אני יכולה להעביר אותו לצירוף ליניארי ב-V. כלומר, אני יכולה לכתוב, במקום אלפא 1 קורדינטות ועוד אלפא 2 קורדינטות וכן הלאה, אני אכתוב וקטור קורדינטות של הצירוף הליניארי. וקטור קורדינטות של צירוף ליניארי שווה לצירוף ליניארי של וקטורי הקורדינטות. כאן יש לי צירוף ליניארי של וקטורי הקורדינטות, עברתי לוקטור קורדינטות של הצירוף הליניארי. כמובן הכל לפי אותו בסיס B, וזה שווה ל-0, כי כאן כתוב לנו 0. רגע, אבל משפט אחד אמר שקורדינטות שוות ל-0, וקטור קורדינטות שווה ל-0, אם ורק אם הוקטור הוא 0, ולכן כל מה שכתוב פה בתוך הסוגריים חייב להיות 0. הנה, לפי משפט אחד, אלפא 1 W1 ועוד אלפא K WK שווה 0. אבל רגע, מה אני יודעת על W1 עד WK ב-V? אני יודעת שהם בלתי תלויים, ואם הם בלתי תלויים, למה שווים הסקלרים? נכון מאוד, הם בלתי תלויים ליניארית, ולכן כל הסקלרים הם 0. זהו, הצלחתי להוכיח שהסקלרים הם 0. ולכן W1B עד WKB שווה ל-0. שוב יש לנו פה המון אפסים, נכון מאוד. בואו נעבור על כל האפסים כאן, ונוודא שאנחנו יודעים כל אחד איזה 0 זה. בואו נתחיל. כאן יש לי צירוף ליניארי ששווה ל-0. מהו ה-0 הזה? זה ה-0 של Fn. כי הוקטורים W1 לפי B עד WK לפי B, קורדינטות, נמצא ב-Fn, לכן זה ה-0 של Fn. הלאה, הנה ה-0 הבא. מה זה ה-0 הזה? גם הוא ב-Fn, כי אני בסך הכל רק כתבתי אחרת את אותו צירוף ליניארי. עדיין יש לי קורדינטות לפי בסיס B. זה וקטור ב-Fn, ולכן זה ה-0 של Fn. אבל עכשיו עברתי חזרה ל-V, ולכן אלפא 1 W1 ועוד אלפא K WK זה ב-V. לכן כאן יש לנו את ה-0 של V. סיימנו? לא, יש לי פה עוד כמה אפסים. מה זה האפסים האלה? אלה סקלרים, אלפא 1 עד אלפא K נמצאים ב-F. ולכן כאן זה ה-0 של F. וואו, זה מבלבל. אני מאוד מציעה, כל פעם שרואים הרבה אפסים, לקחת אוויר ולוודא שאנחנו יודעים מי הם האפסים האלה. כי את כולם מסמנים אותו דבר, כשלכל אחד משמעות אחרת. תודה רבה על השאלה. והנה, אנחנו ממשיכים להוכיח את המשפט. סיימנו להוכיח כיוון ראשון, עוברים לכיוון השני. הפעם נתון לי שווקטורי הקורדינטות בלתי תלויים ליניארית ב-Fn. אני רוצה להוכיח שהווקטורים המקוריים W1 עד WK בלתי תלויים ליניארית ב-V. שוב, לוקחים, זה מה שאנחנו רוצים להוכיח, לוקחים סקלרים, אלפא 1 עד אלפא K ב-F, כל הזמן עם אותו שדה F, והפעם הצירוף הליניארי הוא על W1 עד WK ששווה ל-0. ועכשיו אני ארצה להשתמש בנתון על וקטורי קורדינטות, ולכן אנחנו כמובן רוצים להראות שהסקלרים הם 0, אנחנו נרצה לעבור לוקטורי קורדינטות. איך עושים את זה? נעשה וקטור קורדינטות על שני האגפים. אם אגף שמאל שווה לאגף ימין, הקורדינטות של אגף שמאל שווים לקורדינטות של אגף ימין.
באגף ימין יהיה לי וקטור קורדינטות של 0, ומשפט אחד אומר לי שזה קורה רק עבור ה-0. אז בואו נראה מה יוצא מזה. אני עושה קורדינטות לאגף 1, מקבלת קורדינטות לפי B של 0, ולפי משפט אחד אני יודעת שהדבר הזה שווה ל-0, ושוב שימו לב, ה-0 של V הפך להיות ה-0 של Fn, כי וקטור קורדינטות הוא ב-Fn. עכשיו אני אשתמש במשפט 2. משפט 2 אומר לי שאני יכולה לפצל. אני יכולה לכתוב במקום קורדינטות של צירוף ליניארי, לכתוב את צירוף הליניארי של הקורדינטות. אז קיבלתי אלפא 1 כפול וקטור קורדינטות, ועוד אלפא k כפול וקטור קורדינטות שווה ל-0. רגע, אבל נתון לי שווקטורי הקורדינטות בלתי תלויים ליניארית, ולכן כל הסקלרים הם 0, ושוב הגענו לזה שאלפא 1 שווה אלפא k שווה 0, וזה כמובן ה-0 של f, הסקלר 0. W1 עד WK בלתי תלויים כמו שרצינו, וסיימנו את ההוכחה גם של משפט 3. מה עכשיו? כמובן, כמה דוגמאות. אז הנה הדוגמה הראשונה. המרחב שלי יהיה R2X, פולינומים ממעלה לכל היותר 2, ממשיים, והנה אנחנו רוצים להראות ש-B בסיס של R2X. מי זה B אתם שואלים? הנה. 1 ועוד 2x ועוד 3x בריבוע, מינוס 1 ועוד 3x מינוס 13x בריבוע, 1 מינוס 2x. אני רוצה להראות שזה בסיס של V, R2X. אנחנו יודעים שהמימד של V הוא 3. לכן לפי משפט שאנחנו כבר מכירים, אם יש לי 3 בלתי תלויים במרחב ממימד 3, זה בסיס. המימד הוא 3, לי יש 3, כל מה שנשאר לי לעשות זה לבדוק שהם בלתי תלויים ליניארית. והפעם אנחנו לא יכולים לקצר. אם אתם שמים לב, המעלות לא שונות, אני לא יכולה להגיד פולינומים ממעלות שונות, ולכן הם בלתי תלויים ליניארית. חייבים לבדוק תלות. אז מה אנחנו נעשה? אנחנו נבדוק תלות או אי תלות של וקטורי הקורדינטות לפי איזשהו בסיס B. איזה בסיס נבחר? כמובן את הסטנדרטי, כי בבסיס סטנדרטי אנחנו יודעים וקטורי קורדינטות מאוד מהר. הנה, וקטור הקורדינטות של 1 ועוד 2x ועוד 3x בריבוע לפי בסיס סטנדרטי E יהיה שווה ל-1, 2, 3, המקדמים בצירוף הליניארי. אבל כל הזמן לקחנו מקדמים בצירוף הליניארי. כל הזמן לקחנו מקדמים של חזקות x. נכון, אז מה לקחנו? לקחנו את וקטורי הקורדינטות לפי בסיס סטנדרטי. עכשיו אנחנו כבר קוראים לילד בשמו. בואו נראה מה הקורדינטות של השני. נכון, המקדמים מינוס 1, 3, 13. סליחה, מינוס 1, 3, מינוס 13. ושל הפולינום האחרון יהיה 1, מינוס 2, 0. נכון. אלה המקדמים שתמיד לקחנו. כשלקחנו מקדמים, מה עשינו? לקחנו וקטורי קורדינטות לפי הבסיס הסטנדרטי E. עכשיו אנחנו רוצים לבדוק שהם בלתי תלויים ליניארית. ולמה מותר לי לבדוק שהוקטורים 1, 2, 3, מינוס 1, 3, מינוס 13, 1, מינוס 2, 0, בלתי תלויים ליניארית, במקום לבדוק את הפולינומים, משפט 3 אומר, הפולינומים בטל ב-V, אם ורק אם השלשות בטל ב-R3. יש לי עכשיו צידוק, ביסוס, למה עשיתי את מה שעשיתי עד עכשיו. כמו שאמרנו, סוגרים חובות, והנה סגרנו את החוב. אז הנה שוב הפולינומים שלנו, הנה שוב וקטורי הקורדינטות שלהם, וניגש כמובן לבדוק תלות של וקטורי קורדינטות, על ידי זה שנשים במטריצה ונדרג. הנה אני שמה במטריצה, אני מדרגת, מאפסת את מינוס 1 ואת 1, עכשיו אני אחלק ב5, מקבל את 0, 1, מינוס 2, נאפס את מינוס 4, ונקבל שלא התאפסה שורה. ולכן שלושת הוקטורים 1, 2, 3, מינוס 1, 3, מינוס 13, 1, מינוס 2, 0, בלתי תלויים ליניארית ב-R3, לכן הפולינומים המקוריים שלנו בלתי תלויים ליניארית ב-R2X. אז יש לי 3 בלתי תלויים במרחב ממימד 3, ולכן הם מהווים בסיס של R2X. והנה הדוגמה השנייה. הפעם ניקח מטריצות 2 על 2 ממשיות.
אנחנו רוצים לדעת לאילו ערכים של A ממשי יהיו המטריצות הבאות תלויות לינארית. הנה 4 המטריצות, מתי תלויות לינארית? מה אנחנו נעשה? נבדוק תלות של וקטורי קורדינטות לפי בסיס סטנדרטי. נכון, כבר ראינו את זה בדוגמה הקודמת בשיעור קודם. לקחת וקטורי קורדינטות לפי בסיס סטנדרטי, פירושו לשטח את המטריצות לשורות ארוכות ולשים במטריצה. נכון מאוד, וזה מה שאנחנו עושים. 1, 1, 1, 1, שיטחנו. 2, 3, A2, 2, 3, A2, וכן הלאה. נדרג. והנה מה יוצא אחרי דירוג. אני רוצה לדעת מתי הם בלתי תלויים לינארית, כלומר מתי לא מתאפסת לי אף שורה. אז אני צריכה ש2A מינוס 4 יהיה שונה מ-0, כלומר A שונה מ-2, ואני צריכה ש-A בריבוע מינוס 4 יהיה שונה מ-0, כלומר A שונה מפלוס מינוס 2, ולסיכום אנחנו מקבלים שהמטריצות, 4 המטריצות בקבוצה E, בלתי תלויים לינארית, אם ורק אם A שונה מפלוס מינוס 2. אנחנו עושים את אותו דבר, רק הפעם יש לנו שמות לדברים, ויש לנו סיבה למה מותר, יש לנו משפט שמאשר את זה. והנה הדוגמה השלישית והאחרונה, V מרחב וקטורים מעל R, U, V ו-W וקטורים תלויים לינארית ב-V. אנחנו רוצים לדעת בדיוק כמו קודם לאילו ערכים של אלפא ממשי, הוקטורים הבאים תלויים לינארית. מי הם הוקטורים? בואו נראה. U ועוד V מינוס 2W, 4U ועוד 3V מינוס W, 2U מינוס אלפא V ועוד W. קדולמדה אומר, בואו נדרג את המקדמים. ניקח את המקדמים 1, 1 מינוס 2, 4, 3 מינוס 1, וקטורים ב-R3, נדרג ונבדוק מתי מתאפסת שורה. זהו שהפעם זה לא עובד. אנחנו לא יכולים לעשות את זה. לדרג את המקדמים מותר רק כאשר הוקטורים בלתי תלויים לינארית. למה? כי כשאנחנו מדרגים מקדמים, אנחנו מדרגים וקטורי קורדינטות. וקטורי קורדינטות מחייב שיהיה לנו בסיס. בסיס חייב להיות בלתי תלוי לינארית. אבל רגע, אם היה לי כאן B, U, שהוא הקבוצה U ו-W, בלתי תלויים לינארית, הם היו בסיס של המרחב W, שהוא הספן של U ו-W. עכשיו יש לי בסיס, אני יכולה לבדוק וקטורי קורדינטות, ולו היה בטל. מה היה וקטור קורדינטות של U ועוד V מינוס 2W? זה היה 1, 1 מינוס 2, המקדמים בצירוף הלינארי. אבל הפעם נתון לי תלויים לינארית, ולכן לא ניתן לדרג מקדמים. שימו לב, מותר לדרג מקדמים, רק כאשר הוקטורים שלהם לוקחים את המקדמים, הם בלתי תלויים לינארית. אם אנחנו לא יודעים שהם בלתי תלויים לינארית, אסור לדרג מקדמים. טוב, אז מה נעשה הפעם? מאחר ואין לנו וקטורי קורדינטות לשים במטריצה ולדרג, נצטרך להיעזר בכלים אחרים שלמדנו. במה נעזר הפעם? דווקא הפעם זה יוצא יותר פשוט, שימו לב. אני יודעת שהקבוצה B פורסת את המרחב W שהוא הספן של U, V ו-W. פורסת, לא בסיס, אבל פורסת. למה? ספן של משהו, המשהו קבוצה פורסת. אבל אני גם יודעת שהקבוצה תלויה לינארית. במילים אחרות, לפחות וקטור אחד כאן מיותר. ולכן המימד של W, כלומר של הספן של U ו-W, קטן או שווה מ-2. לכן, כל 3 וקטורים או יותר יהיו תמיד תלויים לינארית. כל 3 שאני אקח ב-W, או יותר מ3, בוודאות תלויים לינארית. רגע, אבל את מי לקחתי? הקבוצה E זה צירופים לינאריים של U ו-W, ולכן הקבוצה E אכן מוכלת ב-W. אלה 3 וקטורים ב-W, שמימדו קטן שווה 2. ולכן מה אני יודעת? שהם חייבים להיות תלויים לינארית, ולא משנה איזה אלפא אני לוקחת. לכל אלפא שניקח, הם תמיד יהיו תלויים לינארית. זהו חברים, סיימנו להפעם. ניפגש בשיעור הבא. תודה רבה לכם.